איסאוויה, לילה, גנרטור עובד, והנה מראה מחמם את הלב. הזדמנות של הציבור לתרום ולהכיר תודה לשוטרים ולחיילים. יש כאן חייל רעב? מה קורה כאן? לא יודעת מה קורה כאן, אבל יש ריח של הרבה בשר על האש. אנחנו פה בתחנת דלק לכניסה לאיסאוויה, 12 בלילה. מה עושים פה כל הדגלי ישראל האלה? באנו לעשות מצווה, אנחנו נהיה בצוהר. מי אתם? סתם, באנו מה... סתם, סבבה. אנחנו נמצאות פה באזור, הרחנו ריח שלו על האש, וראינו שיש לו... באנו להחזיר אהבה ללוחמים שלנו ששומרים עלינו יום ולילה. עמדת הקייטרינג מנוהלת על ידי אזרחים ועמותות, וקטנועי זקה ומדה, כך מספרים, מסייעים בשינוע האוכל לחיילים ולשוטרים. אנחנו אזרחים, חבר'ה שהתארגנו לבד, עוזרים לנו חבר'ה מזקה פה, צדיקים, עוזרים לנו חבר'ה של זקה, אזרחים, התארגנו, באהבה. הסטוסים של זקה מסיעים את האוכל ממקום למקום. של מגן דוד אדום. מי חייל רעב זה SOS, זה סוג של חירום. כן, היום בזמן שהיה על האש, עושים על האש, עבר מישהו, ירימו לו כל הבגדים, תוריד ככה, תעשה ככה, בשביל ככה, שהם ירגישו, ירו, האנשים הצעירים הבאו, אלה המתנחלים שבאו לאכול עם החיילים, שירו איך הם עובדים, איך הם עושים נקמה לפלסטינים. תכניס, לא הבנתי למה כאן דווקא. כי זה נקודה מאוד אסטרטגית שהרבה כוחות עוברים פה. הם עוברים פה, יש להם גם איזה תרגיל. רוב הכוחות נמצאים באזור הזה שלהם, לא? רוב הכוחות נמצאים באזור הזה שלהם. כך שועפאט, חלק פליטים שועפאט, איסאוויה, אגריה. רוב כבישי הגישה לשכונות הפלסטיניות נחסמו. מבט זריז על תהליך הבדיקה מלמד שאין בעיה לצאת מהן עם סכין. נראה שתפקידם של החיילים והשוטרים הוא בעיקר הרתעה, הפחדה והשפלת התושבים. והנה היה לילה, גם שמו דגל ישראל מעל מילה שכתוב בכניסה של איסאוויה, שמו אותו, יעני בכוונה להרכיז את האנשים.